אקולייף, תיירות ירוקה. שלום, מאורי הירש. היי מיכל, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? אני בסדר, חם לי. חם לכולנו, את יודעת, הקיץ הגיע. מגיע הזמן. ואנחנו ממשיכים לעשות פה פינות קיציות, ולכבוד העונה החמה, את לוקחת אותנו לפארקים מיוחדים גם בארץ וגם בעולם כולו, וכאלה שכדאי לנו לזכור את שמם כשאנחנו יוצאים לחופש. נכון מאוד, אז באמת גם אחד בארץ שמתאים במיוחד למזג האוויר הזה, ולתלונות שלך ושלי, וגם כאלה שיפתרו לך את הבעיה. לי אין תלונות אף פעם. אוקיי, אז אנחנו מיד נבחן את זה. אוקיי. אז הפארק הראשון שלנו, נתחיל מהארץ, הארץ שלנו, הפארק הסולארי בניצנה. כמו שאת יודעת, מיכל, השמש זה מנוע מאוד מרכזי מאחורי כדור הארץ, כך גם מספרים את זה באותו הפארק. ובאמת, בלי השמש אין חיים על פני כדור הארץ שלנו. באמת באזורים מדבריים, כמו בנגב שלנו, יש מאבק באמת יומיומי עם החום הנוראי ששורר בעיקר בקיץ, וזה מאוד מקשה על החקלאים ועל אנשים שחיים באזורים הללו באופן כללי. בפארק הזה החליטו לרתום את אנרגיית השמש ולנצל את כל המשאב הטבעי הזה כדי לחיות בצורה יותר טובה וחכמה עם הסביבה. בחרתי מתוך כל הפארק הזה שבאמת מציג כל כך הרבה אפשרויות מגניבות להתמודדות סולארית חכמה, בחרתי מגדל מיזוג אוויר מדברי. מה זה אומר? מה זה אומר? זה מין מתקן מאוד מאוד גבוה עם פתח צר בתוכו, ככה זה נראה מבחוץ, אבל הפתח עצמו של המגדל מכוון נגד כיוון הרוח שנמצאת באותו אזור, וכך בעצם מתעלים את האוויר לתוך המגדל. זרימת האוויר, במידה ואין מספיק רוח, מתבצעת באמצעות מאוורר מאוד גדול שיש בפתח של המגדל הזה. אני זוכרת את זה כשביקרתי שם בעצמי, זה מאוד מאוד הרשים אותי. וכשהאוויר החם והיבש של המדבר עובר דרך המאוורר, יש מערפלים שמתיזים טיפות מים קטנטנות אל תוך מי שיושב בתוך המגדל הזה, והתזה הזו גורמת בעצם לצינון האוויר וכל צריכת האנרגיה בתוך המגדל הזה. אז בעצם כל הפעלת המכשיר הזה היא באמצעות השמש, שזה דבר מדהים, שזה קירור, אגב, זה מרגיש הרבה יותר טוב ממזגן. באמת? להגיד, כן, בשיא הרצינות. שווה למצוא ולחוות את זה רק בשביל רגע הקירור הזה. איסה. באמת. אז זה רק דבר אחד כמובן, מתוך הרבה מאוד דברים חכמים ובאמת מופלאים. אני באמת, זה מעורר התרגשות כשאת רואה כמה אפשר לנצל את השמש לדברים יעילים, חיוביים וטובים. אז זה בניצנה. אנחנו מניצנה קופצים דווקא לשוויץ. שם יש פארק מים מאוד גדול ומרשים, שהוא אגב אומרים הגדול מסוגו באירופה. לפארק הזה קוראים אלפמר, וזה פארק שבו תמצאים מיכל יותר מ-10 מגלשות מהירות ואיטיות עם כל מיני נושאים וכותרות שונות, בריכות לכל הגילאים, בריכת גלים, סירות שמתנגשות זו בזו, מה שאת רק רוצה. אם את לא רוצה להתגלט, יש שם גם מרכז ספא מאוד מפנק ומיוחד שתוכלי להנות ממנו בין מגלשה למגלשה. רוצה גם וגם. גם וגם. אוקיי, אז בואו נשיף לך עכשיו עוד משהו אחד לסיום. השבוע התבשרו חובבי רשת הפארקים Six Flags, שבטח שמעת עליה, ומעריצי רכבות הרים על רכבת הרים חדשה שנפתחה בפארק בארצות הברית, Six Flags ב-USA. רכבת הרים החדשה גוליאס, היא עשויה כולה מעץ, שזה קצת מלחיץ כשחושבים על זה, אבל מהסרטונים זה נראה די בטוח. אוקיי. והיא כוללת שלל לופים, סלטות, היפוחים, לחלקנו זה עושה בחילה כששומעים את זה, ולחלקנו פרפרים של התרגשות ושמחה. נציין שהרכבת הזאת דוהרת במהירות של 115 קמ"ש, וכוללת נפילה מבהילה בטירוף מגובה של לא פחות מ-54 מטרים. ואיך שהוא את חשבת שאני ארצה לשמוע על זה? תמי, לא יודעת, אני לא יודעת אם זה טוב לפני ארוחת צהריים, אני לא יודעת אם את לפני או אחרי. אני מפחדת לעלות על המתקן הזה של הפילים של ילדים בני 3, אז אני מפחדת מזה. הבנתי. טוב, אז לאבא אני אדע על איזה מתקנים לכוון, אבל באמת מי שאוהב ורוצה לחוות התרגשות באמת בשיאה, מוזמן להגיע לפארק הזה, ובכלל את רשת הפארקים Six Flags, שכוללת הרבה מאוד רכבות הרים משוכללות, לכל הגילאים אגב, וזו הרכבת החדשה ביותר, אז שווה לשקול את זה. אוקיי, אנחנו ניסע ביחד לארצות הברית, את תלכי ל-Six Flags, אני אלך לעשות קניות. מעולה. נהדר. מאורי הירש, שיהיה סוף שבוע מצוין, ואחלה טיולים לקיץ. תודה רבה גם לך, מיכל. יאללה, ביי.